שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד מהבית, עם מורים פרטיים בשעות ובזמנים שמתאמים מראש עם המורים והתלמידים, הכי חשוב שיהיה לכם נוח וכיף ללמוד מהבית. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום זה איך לעשות לוגו פשוט, ממש ממש למתחילים. אז אני מתחיל לעשות כאן איזושהי אליפסה חמודה, ואני אבקש פה צבע שחור לבן, יש לכם פה למטה את האפשרות לבחור צבעים. ואני אפילו אגדיל אותה קצת. מעבר לזה, אני אלך לאובג'קט, פאס, ואני אגיד לו כאן Add Anchor Point. מה שבעצם הוא יעשה לי, יוסיף לי נקודת אמצע בין שתי נקודות. אפשר לראות את זה כשאני לוחץ על החץ הלבן, שבעצם הוא הוסיף לי כאן איזושהי נקודת אמצע. החץ השחור בעצם הוא מראה לכם פה את כל הריבועים ואת כל התבנית של האליפסה שלי, ואני אחזור לחץ הלבן, אני אבחר את שתי הנקודות האלה, אני אלחץ מקש ימני ואני אבקש average, הוא ידביק לי את זה. אותו דבר גם פה, אני אלחץ לו כאן מקש ימני ואני אעשה לו כאן average, והוא ידביק לי את זה. אותו דבר גם לאמצעי, מקש ימני ו-average. הדברים האלה לא יעבדו לכם אם אתם נמצאים על החץ השחור. אך ורק על החץ הלבן, או הקיצור שלו זה בעצם A במקלדת. לאחר שסיימתי את כל העבודה, אני חוזר לחץ השחור, מקליק בחוץ, ובוחר מחדש. יש פה קטע הזה של להקליק בחוץ, לבחור מחדש, אלה דברים טכניים שאני לא רוצה פשוט לשעמם אתכם, פשוט תעשו את זה אחריי והדברים יהיו לכם בצורה ממש טובה. אני אגדיל את זה קצת, ופה בעצם אני אלך לחלון הסוואץ' שלי, ואני אבחר אותו כאן בצבע נגיד סגול חזק, ואני אעשה לו edit, copy, הוא העתיק לי את הגרפיקה, לאחר מכן edit paste in front, ואני סובב את המתקבל עם שיפט לחוץ, זה מצב של 90 מעלות. שוב פעם אני אבחר את הכל, שוב פעם קופי, שוב פעם paste in front. התרגיל הזה מתאים יותר למתחילים, לא למתקדמים. יש דרכים אחרות והרבה יותר מהירות לעשות את זה. ולאחר מכן נלחץ שיפט ויסובב אותו. את כל העבודה הזאת בעצם עשיתי כשהייתי על החץ השחור. בוחר את כל זה, יכול אפילו טיפה להקטין אותו, עם שיפט ואלט. ולאחר מכן אני אשים אותו פה, ילך לאחר האליפסה שלי, יפתח לי פה איזשהו עיגול, ממש מהמרכז, עם שיפט ועל, סליחה. פה אני אתן לו צבע אחר, מקש ימני, ארנג' וסנד טו בק. זה בעצם מה שרציתי להראות לכם. אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה אחרת, אפשר להגיע לזה מיליון דרכים, אפשר להגיע לזה גם בקטע שאתם עושים אליפסה כזאת, ואז בעצם מבקשים Object Pass, ואומרים לו כאן Add Anchor Point, עוד פעם בוחרים את הנקודות האלה, מקש ימני Average עם החץ הלבן, שוב פעם את הנקודות האמצעיות, Average, חץ לבן, עוד פעם הנקודות האלה, Average וחץ לבן, חץ שחור, מקליקים בחוץ, בוחרים מחדש, ופותחים את הצורה שלכם. אפשר לעשות עם הדוגמה הזאת מיליון דוגמאות, אפשר ממש לבצע בעצם סיבוב עם הגרפיקה שלי על נקודת ציר מסוימת. אם אני לוחץ כאן על הרוטייט, אני יכול לבוא לפה ולבחור בנקודת ציר מסוימת. אפשר להגיע לזה למיליון דוגמאות בלי סוף. הכי חשוב זה באמת להתחיל מאיזושהי רמה מסוימת ולאט לאט להשתדרג. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. תוכלו לבקר אותנו בלינק שנמצא לכם בתחתית הסרטון, לצפות בעוד מדריכים, והכי חשוב ליהנות ממה שאתם עושים. שבוע טוב ולהתראות. תודה רבה. ביי ביי.